העולם ואותך אני רוצה. אז למה? שאני ראה, למה? תגיד, רק לא רק שאני ערבי. איך בחר אותך? אני אגיד את זה. סליחה, לא. רק שאני ערבי. סליחה, אתה עומד באמצע המעבר. רק בגלל זה, עכשיו אתה גבוה נכנס. רק להגיד לך, לא ככה מדברים. זה מדינת אפרטהייד. לא, אתה לא דיברת. למה הוא לא יפה? זה מדינת אפרטהייד. אתה צודק, אני לעבור בכאן בסדר, אני אעבור, אבל לא מדברים ככה. לא מדברים ככה. אבל אני אמרתי לך למה אתה נתת לך, אני ערבי בגלל זה.